ברוכים הבאים, לככה בא לי לאהוב, לעוד ככה בא לי לאהוב, איזה ככה בא לי כיף, לאהוב. כן. נכון? ידעתי שאתה תאהב את זה. כן. הייתה לי תחושה שאתה תאהב את זה, כי כל פעם שאני אומרת את זה, יש מישהו כאילו, כל אחד אומר משהו אחר לגבי זה. אז ידעתי שאתה תאהב את זה. בפרק של היום אני מארחת את שרנו. אגב, איזה שם מיוחד זה? מה זה השם הזה? זה מהודו. אלה שנסו לחפש את עצמם, חזרו עם שם. אתה החלפת לעצמך שם. לא, אני, החליפו לי, לא משנה. מדהים, באמת, זה מסקרן. כן, הייתי באשרן שבו מקבלים שמות וכאלה. מה אתה אומר? די. אז באמת שם מיוחד, שרנו. אני עוקבת אחריך, אני מתה על הדרך שבה אתה מעביר את התכנים. ההומור הזה, ולפעמים אתה קצת ציני מאוד, וחותך וישר, ומאוד מאוד מאוד מתחברת אליך, ואני חושבת שיש לך מלא מה להגיד בנושא, ולכן אתה כאן. אז איזה כיף שבאת. גם לי. כן? אתה שמח שבאת? מאוד. יאללה, אז בוא נתחיל. למרות שהיה לי קשה מאוד להגיע, כי ה-GPS שלי לא עובד. כאילו, אנחנו רגילים שה-GPS עובד פתאום בלי GPS. די, אבל איזה טוב זה. איך זה פתאום אתה... פתאום אתה החיים האמיתיים. באזור הלא נוח שלך, פתאום אתה צריך למצוא את המקום. בדיוק חשבתי על זה היום בדרך, אתה יודע, פתאום אמרתי לעצמי, איזה חיים נוחים אנחנו חיים מדי. פתאום עכשיו לא יהיה GPS. אנחנו נצטרך להתחיל... אני נהייתי בחיים האלה. כן? וכמה זה היה לך מורכב? או שהיה סבבה? יחסית. לא, היה לי מורכב, התחלתי לשאול אנשים, לעשות סיבובים, והכל נראה פה אותו דבר, זה לא קל. וואי. אז איזה כיף. אבל אני כאילו, אני אומרת, יש בזה גם משהו מאוד חיובי. כי אז פתאום אתה מתקשר עם אנשים, וצריך לשאול ומדבר. ברור, כאילו, המשפט, החיים מתחילים מחוץ לאזור הנוחות, כמה שהוא שחוק, הוא נכון, ברור שזה נכון. בדיוק. ברור שזה נכון. בדיוק, אני כל הזמן מדבר עם אנשים אני כמו דיברתי על איזה בחורה, תמיד כשאני מייעץ לאנשים, הם רוצים לדבר על הרומן, על דוד, ועל מה היה, ולמה הוא הלך, ומה חזר, וזה וזה. ואני קודם כל שואל אותם כמה שאלות ביוגרפיות על החיים שלהם. ולמשל, כמו דיברתי עם מישהו, ישר הבנו שהיא בפנסיה, בסדר? שאני מתנגד לפנסיה, למשל, אני מתנגד. אחר כך תגיד לי למה? כן, אני מתנגד לפנסיה, אז מה שאתה מגלה זה שכשהחיים, אם החיים שלך לא מספיק מלאים, נכון. ואפשר לבדוק מה זה מלאים, מה זה אני המסיבה, כמו שאני אומר, מה זה מלאים, אם החיים שלך לא מלאים, אז מתחילות לך מלא בעיות. חלק מהבעיות מתנקזות לרומנטיקה, שם אתה רוצה שיצילו אותך. וגם אם לא רוצה שיצילו אותך, מגיע מישהו, אתה נהיה אבססיבי ונאחז, כי זה בא למלא אותך מלא תפקידים. נכון. אבל אם התפקידים האלה מלאים לך 20 אנשים שונים, ויש לך קהילות ועניינים, אז רומנטיקה היא גם עם כל שזה סם מאוד מסוכן וחזק, עדיין אתה יכול לבסט את זה. אבל אם זה בא להחליף לך את החיים, אתה בבעיה רצינית, אז כאילו, נכון. אז כן, אז אתה חייב, אני מתכוון, אתה חייב להתמודד עם החיים. אם אתה יושב ושואל איך יהיה לי נוח, זה יהיה מסלול רע מאוד בשבילך. אם שאתה יוצא, זה מה שרציתי להגיד, שאתה יוצא לפנסיה, ולא משנה, אני יצאתי לפנסיה בגיל 36, נסעתי להודו, יצאתי ל10 שנים, לא שהיה לי כסף לפנסיה, אבל יצאתי. פרשתי מהחיים ל10 שנים, כן? אז אני יודע מה זה לא לעשות כלום. וכשאתה, לא משנה שהייתי במקום מדליק, זה לא חשוב, זה לא במקום שלו. איפה היית? הייתי באשרם של אושו, במקום מאוד מעניין. כאילו בודהיזם וזה? סוג של. דווקא זה מאוד מוכר בישראל, אבל לא חשוב, סוג של. אז כשאתה בא ושואל את עצמך, מה בא לי, לא בא לי, זו שאלה מאוד גרועה. כשאתה קם בבוקר ואומר, מה בא לי היום? מה יעשה לי כיף היום? שזה אחד מה שקורה ביום שבת. ולכן רוב האנשים מדוכאים בשבת ובחג. והם שואלים את עצמם, איך יכול להיות שדווקא בשבת ובחג אני מדוכא, נכון? נכון. אני אומר להם, דווקא בשבת ובחג זה ברור שאתה מדוכא. ביום שאתה הולך לעבודה, ברור לך מה אתה צריך לעשות. מה יחסי גומלין שלך עם העולם? אתה נותן את זה, נותנים לך קצת עוגיות או כסף או כבשים או לא יודע מה. יש יחסי גומלין. אתה נותן תפוחים, נותנים לך תפוזים. וואלה, אתה מרגיש שייך, אתה מרגיש בעל ערך, אתה מרגיש תורם. קורה לך כל מיני דברים. אם אתה קם ביום שבת, אתה אומר, מה בא לי? מה בא לי? שאלה גרועה מאוד. היא כבר לוקחת אותך למקום לא טוב. אז מה עדיף לשאול במקום? מה העולם רוצה ממני? כשתשאלי אותי, עוד מעט תגידי לשאלה, למה הגעתי למה שהגעתי? נכון. שאלתי מה העולם רוצה ממני, ולא מה אני רוצה מהעולם. זו שאלה מדהימה. זו שאלה יותר טובה. יותר עוזרת לך להיות באליימנט עם העולם. מה איך אומרים אליימנט? באליימנט, במיושר עם היקום. אז בא לי לא בא לי שאלה טובה. ועוד ביום שבת וחג, למה אנשים מדוכאים בספטמבר? כי גם עוד יש 1,000 חגים. זאת אומרת, בחג יש פער מאוד גדול בין מה שאתה רוצה לבין מה שיש לך. זה מה שיש לך. ופתאום הפער מורגש. והפער הזה הורג אותך. ביום אתה הולך לעבודה, כולם הולכים לעבודה. למשל בקורונה, היה לי מאוד כיף. הרבה אנשים שהיה להם כיף בקורונה, כי בקורונה אין לך פומו. נכון? קורונה, אתה יושב בבית. אף אחד לא נהנה. יש אנשים שסבלו. אבל אף אחד לא יוצא למועדון, נכון? נכון. אף אחד לא הולך למסיבה. נכון. אין לך למה להשוות. אז גם אני בסדר. כולם סובלים. מי שנהנה לבד בבית, אתה לא פומו והוא בסדר.
את מבינה? אבל אם תשב לבד בבית, אתה אומר, אני רק יושב ורואה טלוויזיה, וכולם פה מבלים. אף אחד לא מבלה בקורונה, נכון? נכון. אז זה מה שקורה ביום שבת, יש לך פער, וגם השאלה בא לי, לא בא לי, שאלה מאוד גרועה. זה קורה, אבל זה יפה שאמרת את זה, כי זה קורה גם במציאות שלנו היום, אפילו גם בהקשר לזוגיות. הרבה אנשים רוצים זוגיות, רוצים להיות בזוגיות, לאו דווקא מהמקומות הנכונים שלהם והפנימיים שלהם, אלא בגלל שהם רואים מבחוץ. כאילו, הם רואים את ההוא בזוגיות יפה באינסטגרם, והם רואים את ההוא אז כאילו, הם רוצים, שוב, כמו שאמרת, ההשוואה הזאת שאנחנו עושים. תראי, בגישה רוחנית, שכאילו, אני בכלל רוצה ללמד רוחניות אנשים, אבל אף אחד זה לא מעניין, מה שמעניין אנשים זה דוד הלך, דוד חזר, אז אין בעיה, אז בואו מהחלון הזה, נגיע בסוף לאיזה יופי, יש לנו קפה ולא חסר לנו דבר. אבל בואו, אני אומר לאנשים, תגיעו מהחלון שאתם רוצים, אין לי בעיה, אני לא דוחף לכם את הרוחניות. אין שום בעיה, אז כאילו, ברוחניות, הבעיה של האנשים, היסודית, אחת הבעיות היסודיות של האנושות, שאומרת, ברגע זה חסר לי משהו. שם, במקום אחר, עם מישהו אחר, אני אהיה מאושר. כאן אני לא מאושר. לכן אני צריך דברים, ואני רוצה להיפטר מדברים. יש לי בעיה או מחלה, לא משנה, או צרה. אם אני אפטר מהצרה הזאת, ואני אשיג את הדבר הזה, זה יקרה בעתיד מסוים, שם אני אהיה מאושר. עכשיו לא טוב לי. זה הסיפור. זה סיפור בעייתי, לא נכון, והוא לוקח אותך מאוד רחוק מהאושר, הסיפור הזה. כי כשאתה מגיע לשם, יש בעיות אחרות שמה. נכון. וגם אתה אף פעם לא כאן, כי אתה כל הזמן שם. אז זה הסיפור הבעייתי. ואחד הקומפוננטים של הסיפור הזה, זה זוגיות. נכון? אם אני אהיה בזוגיות, וזה קונדישנינג של נשים, התנאה של נשים, במיוחד של נשים, אם אני אהיה בזוגיות, אני אהיה מאושרת, נכון? הבעיה שאני לא מאושרת עכשיו זה בגלל שחסר לי משהו. אז זה לא נכון גם, כי אם אתה מאושרת עכשיו, גם בזוגיות לא תהיה מאושרת. נכון. אז כאילו, אנחנו אומרים, בוא נהפוך את זה. תהיה מאושרת עכשיו, תהיה מסיבה, והעתיד תגיע, זוגיות תגיע, ולא המחשבה הזאת ששם אני צריך להיות, ואז שם אני מאושר. יש לי שאלה שאני רוצה לשאול אותך לגבי הדבר הזה, אבל לפני כן, קודם כל אני רוצה שתציג את עצמך רגע, תגיד כמה מילים על עצמך, מה אתה עושה? אני יודעת שאתה מעביר סדנאות. הרצאות אפילו, אפשר להגיד. כן, אני עושה הופעות יותר אפילו. הופעות? נקרא לזה. אז כאילו מה שקורה ברשת, כל החגיגה הזאת באמת, המסיבה הזאת שיש ברשת בהקשר אליך, זה מדהים אבל שאמרת, כאילו אני המסיבה, זה באמת, זה הדמות שלך באמת ברשת. אתה כאילו חוגג את החיים. זה ניכר, רואים את זה, זה כזה יפה לראות את זה. כאילו אני ממש, באמת, מתוך זה אני מתחברת אליך. אתה מעביר תוכן שהוא תוכן חשוב, ממש, משנה חיים, אבל בצורה כל כך הומוריסטית וכל כך כיפית וכל כך מצחיקה, שאני רואה את הסרטונים שלך ואני ממש צוחקת. תראו, אני הולך שתי דברים. אחד, כשאנשים באים לעזרה, אני אומר להם, הדבר הכי חשוב זה לא לקחת את עצמך את העבודה ברצינות. אין דבר יותר חשוב. כולנו הולכים לקבר, החיים האלה הם מוזרים, הם בלתי צפויים, אתה לא יודע מה יקרה מחר, אני אצא פה דרוסט עם משאית. אז זה לא אומר להיות בבעלה, להפך, אל תיקח את עצמך ככה ברצינות, אתמול חשבת ככה, היום חשבת ככה, היום חשבת ככה. אתה יודעת, אני, אפרופו שהייתי באשרם, כשהייתי סטודנט בירושלים, שזה היה די מזמן, בואו נגיד, באמת מזמן, בעידן אחר, נקרא לזה, בעידן שהייתי סטודנט, או את יודעת מה, אחרי זה, לא, כשהייתי כבר אפילו בהייטק, נגיד, אז, תראה, אני אתן לך רמזים על ההיסטוריה שלי. הייתי בהייטק, אז אני זוכר, יום אחד שמעתי חדשות, אמרו, הגורו בגואן רג'ניש מארצות הברית, הכניסו אותו לכלא. ואמרתי לעצמי, מצוין, טוב שמכניסים את החולרות האלה עם הכסף והרולס רויסים, הגורים הרמאים האלה של הכתות, איזה יופי. אחרי 5 שנים, 10 שנים, מצאתי את עצמי באשרם של אושו, בגואן רג'ניש הזה. עושה אושו. זה רק להראות... ומה חשבת עליו, אבל שהיית שם בסוף? ושם חשבתי בדיוק ההפך, כן? בדיוק ההפך. אז עשיתי ככה, אושו, הכי קאט שיש. דרך אגב, מאוד דעתי את זה להיות הכי קאט שיש. כן? אני אגיד לך למה. למה? כי יש לך איזו תקרת זכוכית, בסדר? של מי אני, the story of me, מי אני, נכון? מה אני, מותר לי, מה אסור לי, איך אני, הלוגיקה שלי, זה דברים שהדס לא עושה, וזה דברים שהדס כן עושה. לא משנה שהדס, נגיד, הבחורה הכי פרועה בעולם, אבל יש דברים שהיא לא עושה, ויש דברים שהיא כן עושה, נכון? וזה תקרת הזכוכית שלך. וכשאתה מוצא לך פתאום ששברת את תקרת הזכוכית, אז אתה פרצת. ומה זה לשבור את תקרת הזכוכית? בתור קאט? בתוך קאט אתה שובר? לא, זה אינדיבידואלי, זה קשור לקאט, זה קשור לאינדיבידואלי. מה תקרת הזכוכית שלי? אני בן אדם, מצטיין במתמטיקה, מההייטק, זה, עם מוח אנליטי, פתאום אני עשיתי אושו לאיזה גורו בקאט, סימן שפרצתי תקרת הזכוכית שלי, זה לא בלוגיקה שלי. הבנתי. זה לא בלוגיקה שלי. אז אני פרצתי משהו, זה נתן להתחוש פריצה, אף פעם לא תראה לך. איך תפרוץ את הלוגיקה שלך, אם אתה הולך לפי הלוגיקה שלך? זה טענה רוחנית בכלל יותר עמוקה. אתה לא יכול לפרוץ את הלוגיקה שלך, אם אתה עושה רק מה שהלוגיקה שלך אומרת. נכון. אז לא פרצת, אתה צריך לפרוץ בדיוק את זה.
אז אתה אומר ללכת לשמוע דברים דווקא שלא נשמעים לך כאילו הגיוניים, או שלא... אני לא יודע, למצוא את עצמך, מפתיע את עצמך, נמצא במקום אחר, כאילו, עושה משהו אחר. אז אני חושבת שזה באמת המקום הזה של רגע להקשיב. שזה משהו שקשה לנו מאוד לעשות, רגע להקשיב לאחרים, להקשיב לאחר. אנחנו מאוד כאילו, יש לנו איזו דעה מסוימת, ואנחנו מאוד מקובעים אליה. מפחיד אותנו לשמוע דברים אחרים, אז אנחנו, מה הרוב עושים? עכשיו, אם אני שומעת משהו שפחות מתאים לי לשמוע, מה אנחנו נעשה? מה האינסטינקט הטבעי שלנו לעשות? לא, אתה רואה את זה גם ברשתות. אתה רואה ומקבל סרטונים רק כשמתאימים למה שאתה רוצה. אתה אף פעם לא תגיע לדעות אחרות, כי הוא מביא לך רק את הדברים שלך, אתה רק מקשיב לדברים שלך. כן, אנחנו יודעים שזה המצב. זה יותר מזה. מה זה דעה? הרי מה זה משנה משלי או שלך? עכשיו עלו כל מיני דעות, הם פה, מה זה משנה מי העלה אותם? ושל מי הם? זה לא כזה חשוב. מה זה האגו הזה? שלי זה דעה שלי. מה זה משנה? יש דעה. מה זה משנה מי הביא אותה? דעה, בוא נסתכל עליה רגע. זה נכון. איזה קטע, אבל פתאום אתה מוציא מעצמך צעד מאוד רוחני, שדווקא הוא לא רואים אותו ברשת. אז תראה, אני טוען אפשר להריח את הסגנון, בסדר? אתה לא צריך לבוא ולהגיד לאנשים, אני כשהתחלתי הייתי אומר, שלום, בוא ננשום. זה לא הסגנון שלי. זה לא אומר... אני חושב שהארומה שלך היא נוכחת. והארומה שאני רוצה להראות לאנשים, מה זה אני רוצה להראות? זה שהיא אני, ושאני רוצה להעביר לאנשים, היא שאתה גם לוקח את עצמך לא ברצינות, אתה גם המסיבה, וגם אתה מסוגל לצאת רגע ולהסתכל על עצמך מבחוץ, באיזושהי צורה מדיטטיבית, ולצאת סטורי אוף מי, כי אני לא הסיפור של עצמי, וכל הזה זה סתם שמלה בכל זאת. ואם זאת זה השמלה הנוחה לי, אבל כאילו אתה גם יכול לצחוק על עצמך, וגם יכול להסתכל מבחוץ, ואתה גם יכול לשבת בשקט. כאילו איזה שילוב של דברים, ולא משהו חד פלקטי. ואני חושב שאנשים הם מבינים בסך הכל הם מריחים את הדבר הזה. שכן, יש, כמו שאני מנסה להעביר לאנשים ערכים עמוקים, כמו הסבל בא מהאחזות. זה ערך בודהיסטי מאוד עמוק, הסבל בא מהאחזות. זה גם מאוד מחובר ליהדות, אגב. גם היהדות, כל הדתות במקור שלהם, לא הכנסייתיות, אבל לא כשזה הפכו לכנסייה, אבל במקום היסודי שלהם, הם מדברים את אותם דברים. נכון. הרוחניות הזאת, שוב, שזה... הסבל בא מהאחזות. מה זה הסבל בא מהאחזות? זה שאת לא יכולה לוותר על דוד, את סובלת. הביטוי של זה בדוד וברומנטיקה, אבל בעצם זה משהו יותר עמוק. הסבל בא מהאחזות. אם אתה מוכן להיות יותר קל ולהחזיק את הכל יותר קל, מוכן לוותר על הכל... לשחרר, כן. לשחרר הכל, אז ככל שאתה מוכן לשחרר יותר, אתה הולך יותר טוב בעולם. אתה יותר מרחף בעולם. ואם אתה נחז כל הזמן, אתה לא יכול לוותר, אתה חייב את הדברים בדיוק כמו שאתה רוצה, כמו הנשיכה על העדשה, אתה יודעת, הסיפור הזה, הנשיכה על העדשה. כל דבר מפריע לך, אז אתה נורא אומלל. נכון. אתה אומלל בעולם הזה, כי העולם לא יהיה מה שאתה רוצה, אף פעם. כי צריך יותר איזי, כי זה לא יהיה מה שאתה רוצה. אז יהיה פה קצת קר, או יהיה קצת חם, מה לעשות? נכון? להנמיך את המזגן, או להנמיך... כי זה אותו דבר, זה לא משנה. לא, אבל אני מסכימה איתך מאוד, שכאילו רגע שנייה, כן, לשחרר, כמו שאתה אומר, לשחרר, בדיוק מי שאתמול דיברה איתי, שהיא פנתה אליי, וכאילו, אני מאמנת מנטלית, וזה מה שאני עושה בעצם, אני מעבירה תהליכים של נשים, שאם אנחנו באמת צריכים ממש לדייק את זה, זה להתחבר לעצמן. וכמו שאתה אומר, להיפטר מהאחזות ומכל הדברים שמעכבים אותנו, לעשות טוב לעצמי, ואז אני גם מאוד מאמינה בזה, שאנחנו צריכים שיהיה לנו טוב, ואז הזוגיות פשוט תצטרף, כאילו, זה לא תנאי, שאם יהיה לי זוגיות, יהיה לי טוב, לא יהיה לי זוגיות, לא יהיה לי טוב. וגם מישהי פנתה לה אתמול ואמרה לי, שזה גם הסיפור שלי אגב, שהיא איזה, לא יודעת, 4 שנים כאילו אחרי מישהו, הוא כבר המשיך והכל, אבל היא כאילו עדיין בראש שלה בונה עליו או איתו. הגונה, אני קורא לזה הגונה. הגונה, כן. אני קורא לזה הגונה. מבחירה. כן, מבחירה, ברור, תמיד זה מבחירה, הכל מבחירה. כן, אבל כאילו זו בחירה שהיא לא כל כך מודעת למעשה. חצי מודעת, חצי מודעת. תראי, ההגונה... סליחה? תראי, ההגונה, התופעה של ההגונה הזאת, הרי אנשים מה אומרות? הן אומרות, אני הגונה לדוד שעזב אותי ולא רוצה אותי כבר חצי שנה, ואנחנו קשר ברור שלו. אבל אף אחד אחר לא מעניין אותי. אחרי האהבה הגדולה הזאת שאני מרגישה, מה אני אצא איזה מטומטם אחד בטינדר, נראה לכם כאילו, זה מכבד את האהבה הגדולה, זה הסיפור כיסוי של ההגונה הזאת, זה כאילו, זה לא, אני בכוונה, אני לא מסוגלת, האהבה הגדולה, לכן אני אומר, לכי תתנשקי עם איזה אחד מטומטם מהטינדר, ותראי לי את כוס אהבתך עם דוד, וזה הצעד שלך להתקדם. ולא אכפת לי נהנית, לא נהנית, רק תראי לי את האהבה התאורה הזאת. אתם נשמות תאומות עם דוד איזה שכבר לא מדבר איתך שנה, כן? אז כאילו יש נטייה להיות הגונה למישהו, וגם זה מקל, כי עדיף להיות הגונה לדוד ולסבול, או להיות באובססיה, או לימרנס, מה שקוראים את זה באנגלית, שאתה במין אובססיה למישהו שמשהו שלא קורה, ושל לצאת לחיים האמיתיים. החיים האמיתיים מפחידים הרבה יותר. מפחידים הרבה יותר. הרבה יותר. זה נכון. הרבה יותר. כי תקבל לא ממישהו בטינדר, יותר מפחיד אותך מאשר דוד שכל יום מתייחס לך לא יפה ולא רואה אותך ממטר, אבל זה את מכירה. ואת החדש הזה שיגיד לך עכשיו,
לא תיראי לו, ייתן לך דחייה, זה הרבה יותר מפחיד אותך. ככה זה המוח האנושי, ככה זה כן. המבנה האנושי, החדש הרבה יותר מאיים. צריך לעזור לאנשים, לעשות צעדים קטנים, לצאת לעולם. בניגוד להרגשה שלהם שכשהם יהיו מוכנים, אף פעם אתה לא נהיה מוכן, אתה תהיה מוכן. וזה מעניין מה שאתה אומר, כי אתה עכשיו אמרת כאילו כביכול הפתח יציאה, זה לכי תתנשקי עם מישהו אחר, במחאות כאילו, שבעצם איזשהו צעד פרקטי לעשות. כן. ואני דווקא באה מהפוך, אני אומרת כאילו, שכל התוצאות בסוף, בשטח, הם סימפטום. זה רק סימפטום של איזו בעיה אחרת. כן. ברגע שאנחנו נעבוד עם הבעיה, נפתור את הבעיה מבפנים, כאילו אני, נגיד סתם, באה למישהי עכשיו, נמצאת בקשר רעי, לא יודעת. אני כאילו, אל תיפרדי ממנו, הכל טוב. כאילו, הכל בסדר. כרגע, הכל טוב. אנחנו עושות עבודה עליה, על עצמה, ואז קורה שם איזה משהו, לאט לאט זה משתחרר פשוט, ואז אחר כך הפרידה היא קלה מאוד, היא כאילו קורית... אני מסכים איתך ב100%. כשאתה מחפש אהבה, הבעיה היא לא למצוא מישהו, תורך את האחד, אלא למצוא את המחסומים בפנים, נכון? נכון, בדיוק. ולעבוד, ברגע שתשחרר את המחסומים, פתאום יש בן של השכן יראה לך. אז לעבוד על המחסומים. אבל עכשיו, אז אני מסכים לגמרי, אבל עכשיו השאלה, איך עובדים על המחסומים? אני הראשון שאומר, לעזוב או לא לעזוב, זה לא התשובה. התשובה היא... איך אתה עומד על המגרש, אם ניקח דוגמה של כדורגל. עד שאלה האליפות, שאלה איך אתה עומד על המגרש. עכשיו, נכון. איך אתה משנה את העמידה שלך על המגרש, זה היה הנושא. אוקיי, אנחנו רוצים את העבודה הזאת. עכשיו אני רוצה לעשות את העבודה איתה. אנחנו רוצים לעשות את העבודה איתה. איך אנחנו משנים את המחסום הזה? איך אנחנו עובדים עם המחסום הזה? זאת השאלה. תראי, הרבה נשים שאומרות לי, אני רק אתן לך הקדמה לזה, הרבה נשים שאומרות לי, אני אומר לה, תראי, כל מה שאת צריכה לעשות, אפילו אתמול, כל מה שאת צריכה לעשות, היום להגיד לא. לך ולא. להגיד לא. היום אני לא יכולה, היום אני רוצה להיות עם עצמי. כן. תגידי, היום לא. אז היא אומרת, טוב, אבל אולי אני לא צריכה בכלל להיות בקשר הזה, אולי אני אעזוב אותו. היא מעדיפה לעזוב אותו לגמרי, מאשר להגיד לו, היום לא. זה הרבה יותר קשה לה. נכון. מאשר לעזוב בכלל את הקשר. אז היא לוקחת את השאלה להכל או לא כלום, או כמו אלה שאומרים, אז אני גור בלונדון ופריז. מה אכפת? השאלה איך תגור. כן. לונדון טוב, פריז טוב, נכון? אנשים אומרים, לא, אבל... זה השאלה הקרדינלית, לונדון או פריז, דוד או משה, זה לא משנה, משנה איך אתה בתוך הדבר הזה. וואי, זה ממש אם נכון. אנחנו מגיעים למקום של איך עושים את השינוי, אז אם בן אדם בא אליי, סתם ניקח דוגמה, איך עצמי נמוך, בסדר? באמת, יש לי איך עצמי נמוך, דימוי גוף, לא משנה, איך עצמי נמוך. אז היא תשב בבית עכשיו, ואני אגיד לה, תשמעי, ממי, את בעצם רזה, את יפה, את בעצם זה, את בעצם, לא יעזור, זה לא יעזור. נכון. זה לא יעזור. האמונה היא נורא עמוקה. נכון. אז זה לא יעזור. אז מה אנחנו אומרים בפרקטיקה? בפרקטיקה אנחנו אומרים משהו בביוריסי. תתחיל להתנהל כמו אחת שיש לה יחס עצמי גבוה. בואו נברר מה זה הדבר הזה בעינייך, ונתחיל להתנהל ככה. תתחיל להתנהל לאט לאט, גם האמונה שלך תשתנה. בסדר? אז זה אותו דבר... צעד צעד, בדברים קטנים כאילו. אז כן, אז אנחנו אומרים, מה הבעיה האמיתית? יש הרבה אנשים שבאות אליי, ואני מזהה שיש להם בעיה בערך. כן. למרות שהן לא נראות כאלה, כן? הן לא נראות, הן כאלה נראה, $1,000,000, כאילו, אבל זה לא אומר, כשהן בעיה בערך. אני אומר לה, ישבת פה לבד בבית קפה. רגע, איך נראית מישהי שהערך שלה נמוך? היא לא נראית אחרת, זה מה שאני רוצה להגיד. היא נראית $1,000,000, יכולה לראות $1,000,000, זה לא קשור. אי אפשר זה לא לדעת, קשור לאיך אתה נראה. נכון. זה מה שאני רוצה להגיד. אבל איך אתה יודע? אתה מזהה את זה, אני אומר לה, ישבת בית קפה לבד, בית קפה לבד אני לא יושבת. למה? למה את לא יושבת לבד בבית קפה, למשל? שזה ממש טובה, למה את לא יושבת? נכון. היא אומרת, כי ישר אני מרגישה שאני מחפשת, שאני, לא יודע, היא מרגישה שהיא לא ראויה לשבת לבד בבית קפה בעצם. כאילו, בעצם. ואז אני אומר לה, יצאת מאצלי, תשבי לבד בבית קפה. זה יהיה התרגיל שלך. עכשיו, השיבה בבית קפה לא תהיה לה נעימה. נכון? לא תהיה לה נעימה. או אתן לך דוגמה יותר טובה, יש לי דוגמה יותר שאני אוהב. בא לי מישהי, אמרה לי, תראה, אני הולכת לחדר כושר. בסדר? בחדר כושר כולם עם גוזיה וטייץ, נכון? אבל אני שמנה, לא משנה, בעיות דימוי גוף, כן? יש לי בעיה בדימוי גוף, למי אין, אבל לא משנה, יש לי בעיה בדימוי גוף. ולכן, זה מגוחך אם אני אבוא עם גוזיה וטייץ, אני בא עם חולצה ענקית, בסדר? אז עכשיו, מה עדיף מבחינתה? לבוא עם גוזיה וטייץ, או עם חולצה ענקית? בסדר? בשתי המקרים היא סובלת. אם היא באה עם גוזיה וטייץ, היא מרגישה הכי מגוחכת בחדר. בסדר? הכי מכוערת ומגוחכת. כן, היא מרגישה פחות טוב. אם היא באה עם חולצה ענקית, היא מראש הכריזה על עצמה לא ראויה. והיא הכי מרגישה לא ראויה, נכון? כי החלט שלך לא מגיע. לא מגיע לי בכלל להתלבש כמו כולם. אני לא מגיע לי. אז שתי המקרים... אבל מי קבע שצריך להתלבש כמו כולם? זה קטע שאתה אומר את זה. קודם כל נגעת לי במשהו שלי. לא עניין שצריך.
אתה אוסר על עצמך, תעשה מה שאתה רוצה, אבל בוא נשאל מה המניע שלך. המניע שלך שאסור לך, היא כן רוצה לבוא עם גוזי ותת. זאת אומרת, אם הייתי רזה, הייתי באה. אוקיי, היא רוצה. אם הייתי רזה, אני תמיד אומר לאנשים, אם היית פרפקט, מה היית לובשת? אז תלבשי את זה. אם היית פרפקט, אבל אם אני אתלבש ככה, אני ארגיש תומעת, אני ארגיש גרוטסקית מצוין, אז תתלבשי ככה. מה היית רוצה? אם היית בסדר בעיני עצמך, מה היית עושה? אם היית בסדר בעיני עצמך, בראש שהייתה באה עם גוזי ותת. אז בכל מקרה תרגיש כאב. הבנתי. כאילו בעצם שהיא מונעת מעצמה משהו בגלל... בוודאי, תבחרי בכאב הנכון. מה זה כאב הנכון? לבוא עם גוזי וטייץ. אם הכאב הלא נכון, זה לבוא עם חולצה גדולה. שם הכרזת על עצמך לא ראוי. נכון? בכאב גוזי וטייץ אתה מרגיש מגוחך, אבל אתה לא מגוחך, ולאט אתה תרגיש בסדר, באמת מה שהיא עשתה, היא התחילה ללכת, ועכשיו היא הולכת עם גוזי וטייץ, שכחה שהיא אסור לה. כן, כי מתרגלים. והיא מרשה לעצמה, היא ראויה, היא מתנהגת כראויה. אותו דבר היא בבית קפה, היא באה לבית קפה, והיא מרגישה מחפשת, ולא יודע מה היא מרגישה, לא ראויה וזה, אבל אחרי כמה זמן, זה בסדר. אני אגיד לך מה אני הייתי מרגישה, כי גם אני פעם, אם היית אומר לי לצאת לבית קפה לבד, הייתי אומרת, אבל מה שהיה מפחיד אותי, זה כאילו, מה, הסתכלו עליי ויגידו שאין לי חברים, שאני בודדה, שאני מוזרה. בודדה ומחפשת. וזה מצחיק, והיום אני כאילו, אני אומרת, אני מרחמת על מי שלא מצליח לשבת לבד עם עצמו, כאילו, זו התפיסה שלי היום שנהייתה, כי אתה פתאום מתחבר לעצמך, ואני אומרת, כיף לי עם עצמי, ממש כיף לי עם עצמי, כאילו אני אוהבת, ואני לא מדברת על לשבת עם עצמי ולהיות עם הטלפון, אלא לשבת עם עצמי באמת, לשים הכל הצידה ורגע להיות עם עצמי, עם המחשבות שלי, עם מה שיש לי בתוך הראש, ופתאום זה כיף. אנחנו קוראים מדיטציה, בעצם. כן, פתאום זה כיף. עכשיו, לא תמיד המחשבות הן נעימות, קופצות לפעמים מחשבות שהן לא נעימות, אבל אז צריך להתמודד עם זה, ויש בזה משהו כיף, הרגע להתמודד עם מה שעובר לי בראש, ואיך אני עונה לעצמי ומה אני עושה עם זה. זאת אומרת, ברגע שיש לך כלים להתמודד עם כל הקולות שיבואו לך בראש, אז אין לך באמת בעיה לשבת עם עצמך. וזה קטע שאתה אומר את זה, כי אם היית אומר לי בעבר, לכי תשבי בבית קפה לבד, כנראה שגם לא הייתי, כאילו היה לי מאוד קשה לעשות את זה. היה לי מאוד קשה. בגלל זה אני אומרת, בגלל זה גם זאת הגישה שלי, שאני כאילו, אני קודם כל עשיתי שינוי על עצמי, שחלקו, שוב, זה לא שלא עשיתי פעולות, עשיתי, אבל הפעולות היו פחות... שבית קפה זה לא פעולה גרנדיוזית. נכון. יש קפה בראשון, זה נכון. זה לא גרנדיוזי. אבל למישהו שמאוד, שוב, למישהו שמאוד מפחד מתדמית, מאוד נאחז במה חושבים עליו, מאוד מאוד תלוי בדעה של אחרים, או שזה המקום שאני הייתי בו. אני נורא, נורא פחדתי שיסתכלו עליי באופן מסוים, שזה אבסורד אגב, כן? כי גם ככה אמרו עליי דברים, וגם ככה חשבו עליי דברים, וכאילו אין באמת איך, לא משנה מה אתה תעשה, אנשים ידברו ואנשים יגידו משהו. אז כאילו, מה שעשיתי, באמת קלעתי את עצמי באיזשהו כלא של אני לא אעשה, אני לא אגיד, אני לא אדבר, אני אשתוק, אני אשתבלל, אני אהיה בבית, אני לא אצא, אני לא אראה את עצמי. כזה, כדי שלא יגידו, וזה אבסורד, כי גם ככה אמרו, אבל אני אומרת ש... זה בעצם אתה אומר, בדיוק. מי אומר בעצם? מה שקוראים האחר הכללי, מי זה? דודה פניה, משה והשכן, מי זה האחר הכללי? זה הכל קולות פנימיים בסוף. בדיוק, זה הקטע, אנחנו חושבים שמישהו יגיד עלינו משהו, אבל זה בכלל הקול שלי, כאילו לא... זה לא מעניין אף אחד, אתה יודעת שאני התגרשתי, הכי הפחיד אותי, אותי ואת אשתי, מה יגידו? נכשלנו, אחרי 5 שנים מתגרשים, נכשלנו, זה נורא והיום, ומה יגידו, מה יגידו? האמת, לא עניין אף אחד. נכון, זה באמת. אף אחד חוץ מאמא שלי, שאמרה, באנו לאמא שלי, וכבר החלטנו להתגרש, כבר היה לנו טוב, כי היה לנו לא טוב בזוגיות. כן. כשאתה מתגרש כבר טוב, זה אנחנו חופש, כן. בעיה, עד היום ביחסים טובים. הבעיה הייתה הפרויקט. הפרויקט הוא הבעיה, כן? כן. שנדבר על זה אולי בהמשך, למה הבעיה הוא הפרויקט. אז באנו לאמא שלי, אכלנו ארוחת ערב. הפרויקט של הגירושים בעצם. לא, הפוך, הפרויקט של הנישואים הוא הבעיה. של הנישואים, כן. הזוגיות היא הבעיה. כל הרצונות, נדבר על זה חזר, כל הרצונות, כל זה, תתני לי את כל מה שקיוויתי אי פעם. סתם בחור נחמדה מראשון, מה, איך תתני לי את כל מה שרציתי אי פעם? ואני סתם בחור מחוברת, איך אני אתן לה כל מה שרציתי אי פעם? אז ברור שיש תסכול וכעסים, אחרי האופוריה ההתחלתית של הסמים, נהיה תסכול, כי וואלה, את לא מה שציפיתי. נכון, את לא מה שציפיתי, תשלחתי עליך, את לא מה שציפיתי. בכל מקרה, הלכנו לאמא שלי, אכלנו ארוחת ערב, ואז אמרתי, אמא, החלטנו להתגרש. אז אמא שלי אמרה, איך זה קרה לי, והתחילה לבכות. אמרתי לה, אמא, תקשיבי טוב, זה לא קרה לך, זה קרה לי, בבקשה. בואי נזכור למי זה קרה, ותתחיל לתמוך בי. אז כאילו, היחיד שזה עניין אותו, זה אמא שלי, אבל וגם היא טענה, זה קרה לה בכלל. גם היא לקחה את זה אליה. כן, ברור, כי כולם מרוכזים, אנחנו מרוכזים בעצמנו יותר מדי. אז אף אחד לא מעניין אותו, אף אחד לא רואה, ואף אחד לא אכפת לו. אבל זה נכון, וזה מחזיר אותי למה שאמרת בהתחלה, שזה מדהים, מה העולם צריך ממני. זה בדיוק זה, כי אנחנו מרוכזים יותר מדי בעצמנו, גם בתוכן שאנחנו מעבירים, אם אני מרוכז יותר מדי באיך, מה יראו, מה יחשבו עליי, מה יגידו, איך יסתכלו עליי, אז אנחנו מפספסים פה את הפואנטה. אני אשתף אותך על עצמי, שלי קרה משהו מדהים, שברגע ששיניתי את התפיסה לגבי זה, של בעצם מה רוצים לשמוע ממני, כאילו מה, עכשיו, אני החזרתי את עצמי לדס שאני הייתי פעם, ואמרתי לעצמי, מה את הכי צריכה לשמוע? ברגעים האלה של הכאב, ברגעים שאת היית בתוך המצוקה שלך, מה הכי עושה לך טוב לשמוע? ואז זה מה שהתחלתי להגיד, פתאום נהיו מלא צפיות ונהיו זה מדהים, זה התחיל לעבוד. אבל תראי, התהליך, אתה רוצה להביא את עצמך. נכון. אבל יש לך מלא קולות שאומרים לך, עצמי הוא לא טוב, מי ירצה, אם אני אביא באמת את עצמי, מי ירצה אותי. אז איזה תהליך שאתה עובר. והתהליך, כך שאני אומר לאנשים שואלים אותי איך להצליח ברשת את זה. אני אומר, אתה צריך לעשות כל יום סרטון בינוני.
במינוני ומטה. ממש. כל יום. לא פעם אחת משהו מעולה. זה לא עוזר, לא מקדם אותך לשום מקום. כל יום בינוני, ואז אתה צריך להתמודד עם כל הבעיות שלך, השיפוטיות שלך, זה שאתה צריך לייצר תוכן, זה שאתה חושב שזה הגרוע, אבל בכל זאת אתה מעלה את זה, מה יגידו, אתה צריך להתמודד עם כל הקולות שלך, השדים הפנימיים, ובכל זאת לייצר, ואז אתה מוצא את הדרך, כאילו, משהו קורה על כל אחד תהליך פנימי שאתה משתפר. אתה משתפר בלהיות יותר עצמך בעצם. נכון. אתה מצליח להביא יותר ויותר חלקים ממך, ואתה להנגיש אותם ולראות שזה מותר, וזה תהליך, כאילו, שאתה צריך לעבור אותו, וזה סבל. לא נקרא לזה, זה כאב. אז סבל זה אולי, זה יותר בפרשנות, אבל זה כאב. נכון. זה כואב. כי אתה צריך לעבור את המקום הזה. אז איך באמת הגעת לתחום הזה דווקא? לכל מה שקשור לזוגיות, מערכות יחסים? תראה, אני רציתי ללמד דברים אחרים, מיינדפולנס, מדיטציה, בדיוק מה שדיברת קודם, להגיד לאנשים, שמה, עזוב הכל רגע. אם אני כאילו מרגיש אי שקט או כל מיני דברים, אז אני עוזב הכל, יושב בגג, ואומר, יאללה, בוא נפגוש אתכם כל השדים האלה. זה מדהים זה. עכשיו, בוא נפגוש אתכם. כמה שלווה. כן, צריך לדעת איך... לא, אבל זה לא שלווה. שלווה זה תוצאה. זה כי אנשים באים למדיטציה אומרים, יאללה, עוד סם, בוא, אני גם רוצה להרגיש, שלווה. לא, שלווה. לא, להפך, השלווה, זה רגע... השלווה היא באה ממקום, לא ממקום שהכל מסתדר, אלא ממקום שיש לי את היכולת לפתור את הבעיות. זה נותן שלווה. הרי מה הפחדים שלנו? שזה דברים לא יעבדו, זה לא יסתדר, אני לא אצליח, אני לא אתמודד. כן, אבל אני הייתי לוקח את זה עוד צד, והייתי אומר, אין בעיות באמת. אין בעיות, אין באמת בעיות. לא, אז זה נשמע מאוד רוחני, כאילו, מה זה אין בעיות? לא, אני בעד, בוא תגיד את זה, זה חשוב שאנשים ישמעו. מה זה אין בעיות? ככל שאני מתקרב לרגע הזה, אין באמת בעיות. אם אני יושב עם עצמי עכשיו בשקט, ואפילו לא עצמי, סתם יושב בשקט, אז יש כל מיני מחשבות, עוד מעט אני אצטרף. עוד מעט זה לא עכשיו, נכון? נכון. מחר זה לא עכשיו. אז כל הבעיות האלה מנסות לספר לי שהן בעיות רציניות, שצריך להתעסק בהן עכשיו, אבל לא צריך, נכון? נכון. אז צריך לדעת איך להחזיק את זה נכון, את המחשבות האלה קצת יותר קל, שלא ייקחו אותך כל כך בקלות, ויספרו לך שעכשיו אני חייב לחשוב על מה אני אעשה מחר. לא, אני יכול להיות עכשיו. כוחו של הרגע הזה. כן, אני יכול להיות ברגע הזה, צריך לדעת. וברגע שאתה, עכשיו, אם אתה לא מטפל אם אתה לא מוכן לפגוש את השדים האלה, אז בעצם הם מניעים אותך באופן לא מודע. אתה כל הזמן רץ לעשות ועושה דברים כדי לברוח מהאי שקט. במקום להסתובב אל האי שקט, לשבת איתו רגע ולהגיד, בוא. ואז האי שקט הזה מתחיל לאט להתפוגג, כי אין בו ערך אמיתי. נכון. כי אין באמת אי שקט אמיתי בשנייה הזאת, כאילו, הכל בסדר כרגע, מה חסר לי כרגע? כלום, בשנייה הזו. עכשיו, אתה אומר את זה, מה זה בקלות, אבל בוא, אנחנו עובדים עם אנשים שבאמת נמצאים במצוקות אמיתיות כביכול. שוב, שמה שאתה אומר, הכל נכון, זה הכל באמת בראש, ואני גם יודעת, כי עשיתי גם תהליך כזה. זה באמת הכל בראש, זה באמת, אין באמת, הנה אנחנו יושבים פה עכשיו בשיחה, באמת אין בעיות עכשיו. כאילו, זה באמת ככה. כשאנחנו מתחברים לרגע הזה עכשיו, תקשיב, אני מה זה שמחה שהבאתי אותך. באמת אתה מדהים, אתה ממש מפתיע אותי. כל החלק הרוחני הזה שאתה מביא פתאום, לא ידעתי שהוא קיים בך, כי לא ראיתי את זה מהרשת. כן, ראיתי שאתה מאוד מיוחד. אתה אדם מאוד מיוחד בעיניי. מאוד שונה בנוף ולטובה, אני אומרת. חוץ שיש איזה משפט שאמרת פעם שאני רוצה לדון איתך בו. שמחה. אבל תכף, שלא נשכח. מה שרציתי להגיד זה שזה נכון, ברגע הזה באמת אין בעיה, ברגע הזה אין עתיד ואין עבר, אז אין באמת בעיות, כי או שאנחנו מונעים ממה שהיה פעם, ואז אנחנו מתחרטים על מה שקרה, או שאנחנו דואגים ממה שיהיה, ואז הראש שלנו הוא או בעבר או בעתיד, וברגע הזה באמת אין בעיות. אז מה נגיד למישהי שיש לה בעיה אמיתית? יחד עם זאת, כן, בוכה, מתוסכלת, ואומרת לי, אז תקשיבי, אני באמת, אני לא יודעת איך אני מסיים את היום, אני בא לי להתאבד, אני לא מסוגלת, אני כל היום חושבת עליו, אני חושבת שהדבר הכי טוב שקרה לי, עזוב שאחר כך שאנחנו מפרקות את זה לאט, אז היא אומרת, אוקיי, וואו, כאילו פתאום נפתחות לה העיניים, ופתאום הדבר הכי טוב שהיא חשבה שקרה לה, זה ממש לא הכי טוב, וזה אולי, אבל לפעמים נשים נמצאות בתוך קשר באמת באמת מאוד רעיל, או שהן יצאו מקשר רעיל, ובתפיסה שלהם זה הדבר הכי טוב שקרה להם, והוא האהבה הכי גדולה של החיים שלהם, והם לא ימצאו יותר טוב ממנו. בסדר, אז תראי, בואי נלך לפני זה, תראי, אני הלכתי הרבה פעמים לדבר גם עם אנשים שהם חולים סופניים, או היה להם התקף לב מאוד קשה, או כל מיני דברים, לא עם דוד, בסדר? למה דוד? מאיפה דוד? מי זה דוד? סתם, אני אוהב לקרוא לו דוד, סתם שם. דוד, אוקיי. דוד מרחוב הרצל. כאילו, אני מנסה להגיד, בסופו של דבר הוא רק דוד מרחוב הרצל, בסדר? זה סיפור, כאילו. ואת בנית, צבעת אותו בזהב, זה גם איזו תובנה מאוד עמוקה, שאני מנגיש אותה בדבר הזה, אבל אתה, הערך של האובייקט הוא לא באובייקט, הוא פה, בסדר? נכון. זה מה שאני מנסה להגיד. אז כאילו, דוד הוא סתם בחור נחמד, את שלחת עליו מיליון דברים וצבעת אותו, כבשת אותו לנסיך בראש שלך, אבל בוא נזכור, סתם בחור פשוט מרחוב הרצל, כך הוא היה גם ביום הראשון. בוא נזכור, לא, זה חשוב לזכור, וזה נכון לגבי כל דבר. על מה עובדת הפרסומת? פרסומת אומרת לך, המלך את התיק הזה שרנו, אתה מלך, ומה זה מלך? כל הבחורות ירצו אותך, נכון? מה זה מלך? מלך, זה, נכון? זה, אם מלך את התיק הזה,
נכון? התיק הזה, וזה צובעת התיק הזה בזהב, נכון? נכון. סתם תיק. סתם תיק. אותו דבר זה כל דבר. זה נכון, אנחנו באמת עושים את זה לכל דבר. כן, אז תראי, אז כשאני בא לאנשים עם בעיות מאוד קשות, אובייקטיבית נקרא לזה, למרות שכולנו במחלה סופנית, מדוע? כולנו הולכים למות להזכיר איך, לא יודע, זה היה המצב, כן? נכון. כולנו בעצם חולים באיזה מחלה סופנית. כולנו נמות מתישהו. כן, אז אתה הולך למות, נכון? אבל זה כאילו נראה לנו כל כך רחוק ולא קשור. לכן אומרים, החיים מתחילים ליד המוות. לכן אני אוהב הלוויות. אתה אוהב הלוויות? אוי, זה מעניין, למה? כי בהלוויות אתה מרגיש את זה. איזה דבר מוזר לומר. כי ליד המוות אתה מרגיש את החיים. הכי עצוב זה כשאתה יושב בבית ואתה אומר, בוא נעביר את היום הזה, משעמם, בוא נעביר את היום הזה שיהיה כבר מחר. זה הכי גרוע, נכון? נכון. אתה כאילו, קיבלת כל כך מעט זמן על הכדור הזה, ומה שאתה רוצה זה לבזבז אותו, זה עצוב נורא שאתה במצב כזה. זה הכי גרוע, אבל ליד המוות פתאום יש התעוררות של החיים. פרופורציה. פתאום אתה, אפילו לא פה, אתה פתאום מרגיש שהפרחים הם פרחים, והצבעים הם יותר צבעים, וכאילו, כאילו לקחת LSD. הכל חי אל מול המוות. הכל חי יותר, כי המוות נותן את הדבר הזה. את הסוף, את הכלום. לא יכול ושתק אם אחר נמות, אלא כאילו, הוא צובע את זה בצבע אחר. אז אתה בא לאנשים כאלה, אז הדוגמה שאני נותן להם, אני אומר, אם מישהו שבא אליי ואומר לי, חס ושלום, הילד שלי מת. אז מה תגיד לבן אדם כזה? מה שלא תגיד לו, לא ינחם אותו. תגיד לו, מחר זה יעבור לך, מה זה יעבור לך? מה תגיד לו? פעם היה טוב, מה תגיד לו? אין לך מה להגיד לו. אין לך מה להגיד לו בשביל לעזור לו. כל מה שתגיד לו, הוא רק עושה את הכאב יותר גדול, נכון? אז מה אתה אומר? אתה אומר לו, שתי רגע מים, איך המים? הוא אומר, אחלה מים. זהו. אז ברגע הזה, נכון, הוא שנייה, עזב שנייה את כל הסטורי, שתה מים, נכון? הבאת אותו לרגע הזה, שנייה שתה מים. הסבל הוא בסיפור, הוא בסטורי. הסבל הוא בסטורי. אז גם אם אתה במחלה סופנית, זה סטורי. כרגע, כואב לך קצת הרגל, זה סטורי. הכל זה סטורי. היה לך התקף, אז אתה היום יכול לעשות פחות, ואז יכולת זה סטורי, כרגע, אתה יכול לנשום, אתה יכול לשתות כוס מים, בסדר, אז כאילו אתה מקרב את האנשים לכאן ועכשיו, מצבם נהיה יותר טוב, בסדר? אם נחזור לבחורות האלה, מה רצית לעלות? איזה דוגמה? שאני אומרת תראה, זה קל להגיד, בסוף. אתה עברת כברת דרך מאוד מאוד ארוכה כדי להגיע לרגע הזה, נכון? שאתה... אני לא קל לי, אני קם בבוקר בדיכאון, אני קם בבוקר, לא דיכאון שלי, בחרדה ודיכאון, לא בא לי, יש שתי פודקאסטים, יש לי, מה אתה, ניסה לראשון להדס, מי זאת הדס? מה אין בשביל, מה זה טוב? נעים מאוד. מה יצא לי מזה? אפילו לא משלמים, מי אני צריך לנסוע לראשון עכשיו? ואז בדואר, הולך לשלוח קלפים, לאיזה מישהו שקן את הקלפים, אני מרוויח מזה 100 שקל, מה אני צריך את כל היום העלוב הזה וזה? ככה אני קם, קודם כל, נתחיל מזה. ואז כשאני יורד לרחוב, אני אומר, מה זה הרחוב הזה? ההומלסית מתערומה, מתקלחת לי במזרקה. זה מה שאני פוגש בפלורנטין. הכלבים, איך ג'וני חרבן יפה היום, זה לא מעניין אותי, ג'וני שלך. כאילו, מה זה היום הזה? מה זה היום הזה? אז בואי, אני לא קם, וואו, תודה, בהודעה, לא. אבל דווקא בגלל זה, אני יודע מה להגיד לאנשים. אני מחבק אותם, אני מכיר את הבחור הזה, אני מכיר את השד הזה שלי בבוקר, אני אומר, הכל בסדר, אנחנו נשתה קפה, לאט לאט, הכל יהיה בסדר, אנחנו נגיע, אל תדאג, לאט לאט, משימה. תתהנה בסוף, יהיה אחלה שיחה. וכשאני עוד לחוב, אני אומר לעצמי, טפטוף מזגנים. חרש של כלבים, זה כיף. הנה הומלס מתקלח, שיהנה. כאילו... זה מה שיש, זה מין כחות כזו, קוראים לזה כחות בעברית, זה שם גרוע, אבל לא משנה. זה מה שיש, ומה אתה רוצה שזה יהיה אחר? יאללה, קבל את זה שזה כזה. אני עושה את העבודה הזאת עם עצמי כל יום. אבל אימנת את עצמך רגע להתמודד עם הכאב, וזה חשוב להגיד את זה. מגיעות אליי נשים, ששוב, שאני מבינה אותם בגלל שאני הייתי בעבר במקום הזה, שהכאב הוא כל כך גדול. אין אישה שיודעת מאוד כאב, יש לכם מחזור, לידה זה כאב. שום כאב פיזי הוא לא כמו כאב של תחוש, זה אותו דבר. כאילו, כאב פיזי הוא בקטנה, הוא צ'יפס ליד, למרות שזה לא באמת, כן? כי פתאום יש כאב פיזי, ואז זאת אומרת, עזוב, עדיף, תביא לי כאילו את הכאב הכאב הנפשי הזה הוא קשה. הוא קשה מאוד, אבל בסוף, היום אני יותר חכמה להגיד שכאילו, בעבר זה היה בשבילי כאילו מוות. כמו מוות, הרגשתי מתה. איזה סוג של כאב? כאב של פרידה. שתחייה, נגיד, שמישהו עוזב אותי. שהוא לא רוצה אותה. כן, שהוא לא רצה אותי. אני הייתי, כאילו, אני אגיד רגע על עצמי. יצאתי עם מישהו בעבר. כן. כאילו יש לי סיפור ארוך, זה התגלגל, באמת אם כבר איך הגענו למה שאנחנו עושים, אז לי באמת זה המקום שאני הכי כאילו התמודדתי בו בחיים שלי, שם זה פגש אותי, כל השדים האלו שם צפו, שוב, מפיצי ילדות וזה, ואז עוד מערכת יחסים רעילה, ועוד אחת לא טובה, ועוד אחת לא טובה, ואז היה מישהו שכביכול
הוא אמנם לא התחייב, הוא לא היה שם, זה באמת היה החוסר, שכל הזמן הייתי כזה על האדג' כאילו, לא קיבלתי מספיק, כי הוא באמת לא היה שם, הוא היה רק בקטע שהוא נתן רק טוב. וזה היה האשליה, זה היה הדבר הכי גרוע. כי כשאתה לא מתחייב באמת, אתה לא צריך להוציא את הצדדים, כי אין באמת אין מחויבות, אנחנו לא מתמודדים עם שום דבר, אנחנו רק עושים כיף בעצם. ואז כאילו יש חוויה רק טובה. ואז שהוא החליט, מה? למה עשית הפרצוף? אני לא קונה את זה. תראי, כל אלה שאומרות לי, היה רק כיף, בסדר? אין חוויה טובה כשמישהו לא מספיק, לא בוחר בך. ברור, רגע. אין לך חוויה טובה. ברור, אני הייתי במצוקה אמיתית. כל יום, הוא ישלח הודעה, הוא לא ישלח הודעה, הוא יהיה פה, הוא לא יהיה פה. זה אשליה, זה הסיפור. מי שטוענת, כשאני נפגשת איתו נורא כיף, אני אומר לה, גם זה לא נכון. גם זה לא נכון. בוא נתחיל שמה. בואי נתחיל בזה שתביני שלא כיף איתו בכלל. גם הדובדבן הוא לא טעים. כי את לא עצמך שם. את לא עצמך, את הולכת על ביצים, את מפחדת מתי הוא כבר ילך, כי הוא הולך הרי מוקדם. נכון. ומתי פעם הבאה שניפגש, וזה יותר מדי יקר לך, ואת לא נאחזת. אז את כל הזמן סובלת. נכון. אז בעצם גם בכיף לא כיף. איזה חשוב שאתה אומר את זה, זה נכון, זה בדיוק ככה. וכשאתה רואה את זה, אז יותר ככה לוותר. כשמישהו עוזב מישהי, אני אומר לה, עכשיו זה הניתוח, הכואב, שמפה מתחילה ההבראה. המחלה היא כבר הרבה זמן. גם אם היא אומרת לי, הוא עזב אותי בהפתעה, אני אומר לה, אז עוד יותר היית חולה. אם הוא עזב אותך בהפתעה, אז עוד יותר היית חולה. כי הכחשת המחלה. מה, אתה לא יודע? בן אדם עזב אותך היום, אז אתה לא יודע שקודם הוא לא היה... הוא לא היה פה בכלל. הוא לא היה? כן. בטח שאתה יודע שהוא לא היה. הכחשת את זה. נכון. אז המחלה עוד הייתה מוכחשת, אבל הייתה מחלה. אז עכשיו הלכת על ביצים, סבד, וזה כבר המון זמן. עכשיו קורה הניתוח. לא, את רוצה להמשיך להיות במחלה, זה בסדר, אבל בוא נזכור שבכלל היית חולה. הצרה, עכשיו, את במקום טוב, יש ניתוח ודבר, משהו זז. קודם, סבלת. מדהים. אז קודם הייתה הבעיה, לא עכשיו. מדהים מה שאמרת עכשיו. אז ענית על זה בגדול, כי זה באמת ההבנה הזאת שהכאב הזה הוא דווקא, זה בדיוק זה מה שאני, אבל בגלל שכל כך קשה לנו, אז אנחנו מנסים כביכול, כאילו פתאום יש כאב כל כך גדול, שהוא כאב אחר ממה שאני רגילה. בוא נקרא לזה ככה. גם להיות בתוך הקשר הזה זה כאב. כאב של הסטרס כל הזמן, של הזה, כמו שאתה אומר, ההאחזות הזאת, וזה באמת כאב, כי זה מתיש, זה באמת מתיש. זה נורא מתיש. נכון. אבל אז יש כאב אחר פתאום, שהוא כאב, כאילו זה כמו התמכרות קצת, אתה מתמכר, בתוך קשר רעיל אתה קצת מכור, זה כמו סמים. ואז פתאום לוקחים לך את הסמים. נכון. ופתאום אתה כאילו, רק תביא לי את הסמים, זה מה שצריך, כאילו, אני רק רוצה את הסמים. והכאב הזה, הוא לא מוכר, והוא קשה מנסור, ואתה לא יודע מה לעשות עם עצמך. הכאב של הגמילה הזה. בדיוק. אז תראי, אז קודם כל צריך להבין, הייתי אומר את זה כמה... אבל זה מדהים, כי כבר שינוי התפיסה עוזר לזה. ברגע שאתה מבין שזה כאב גמילה, זה כאב טוב, זה כאב שאתה הולך להתרפא ממנו תכף, זה כבר מרכך את המכה. תראי, אני עושה שיחה שעה עם בחורה על הנושא הזה, ומסביר לה את כל מה שאנחנו מסבירים, ונסביר. בסוף השעה, אחרי שהיא הבינה הכל, ושזה בעצם לטובתה וזה, היא אומרת לי, ונראה לך שהוא חושב עליי? נכון. אני אומר לה, מה דיברנו כל השעה הזאת? מה דיברנו על כל השעה הזאת? מה עשינו? נראה לך, אבל לא שרנו, אבל... אני אומר לה, הכי מגידת עתידות, תשלמי לה 5,000 לא, רבנית. מה את באה אליי בכלל? תשלמי שם 5,000 שקל, ותגיד לך, מה זה? אני לא יכולה. הבול, אבל זה ממש ככה. הוא חושב, נראה לך שהוא יחזור, נראה לך שהוא חושב עליי. אני אומר לה, נשמע שיחזור, ואת מה שעשת כל דבר. לא, אבל נראה לך... מה אתה אומר, אבל מה אתה אומר? כאילו, אז בואי, בסדר, זו התמכרות קשה, אבל צריך להבין שגם כשאתה מטפל בכאבים, הכאבים האלה הם קשורים לפרשנות הסיפור שאתה מספר לעצמך. זה לא, כאב זה כאב. הבעיה היא בפרשנות, הסבל הוא בפרשנות. יכולנו להיות מאושרים, לא רק הוא היה מבין. הייתי נגיעה מהאושר. אחותי, לא היית נגיעה מהאושר, בכלל לא, ממש לא, היית נגיעה מהגיהנום, לא מהאושר. לא, הייתי נגיעה מהאושר. אז זה סיפור שאתה מספר לעצמך, סטורי שאתה מספר לעצמך. זה סיפור שאתה... אתה איש מצחיק, אני לא שבאות יכולה. אליי נשים, שמספרות לי סיפורים הזויים, אני לא יכול להגיד לך מה היה לי אתמול, כי אני לא יכול להגיד את זה, אבל אתמול היה לי את אחד הסיפורים הזויים ביותר, אבל אני יכול לספר לך כמה סיפורים הזויים. נשים מאוד אינטליגנטיות, כן, לא קשור. מספרות לעצמם סיפורים. הוא עובד בעבודה סודית, בסדר? הנה את הדוגמה. הוא עובד בעבודה סודית, מאוד. לא יודע. זה אני עושה את כל הבדיחות שלי, הרי אלה שלי, מהמוסד וביישנים. נכון, וואי, זה מצחיק ברמה. הוא בעבודה סודית, נכון? ולכן הוא נורא עסוק, אבל הוא מאוד אוהב אותה. אז לא יוצא להם כל כך הרבה להיפגש. אוקיי, אז מה התדירות הפגישות? בואו נשמע. זו השאלה שהרופא שואל, נכון? בואו נתחיל בשאלה, מה התדירות הפגישות? נכון, רופא רגיל מה אומר? אתה אוכל? אתה ישן? איך היציאות? נכון? זה הרופא הרגיל שואל אותך, נכון? למה הוא שואל את השאלות? כי זה קודם כל מיד נותן אינדיקציה איפה אנחנו עומדים. אז אני תמיד שואל, מה התדירות הפגישות? בואו נתחיל מזה. אז אני אמרתי, תראה, אנחנו פגשים פעם בחודשיים לשעתיים. הוא מאוד בסודית וזה. אז אמרתי, לא, אבל שים לב. הוא בא אליי, הוא לא רוצה סקס, לפעמים הוא סתם בא ובוכה. אמרתי לו, עוד יותר גרוע. עוד יותר גרוע.
עוד יותר גרוע, עוד יותר גרוע. כי זה בעיניי, הוא לא רוצה סקס, הוא רק בא ובוכה, אז בכלל... הוא מכבד אותי, כאילו. הוא מכבד אותה, בדיוק. פעם אני לא אוהב את המילה הזאת. פעם בחודשיים... למה? מכבד? כי זה משהו פטריארכלי בזה. מה הכוונה? תסביר. זה הפך לאיזה משהו פטריארכלי. גבר שמכבד אותי, אז הוא לא רוצה סקס. לא, כולם רוצים סקס. זה טוב שהם רוצים סקס. אני אוהב את הגישה היותר הזאת שאומרת, ברור שאתה רוצה להשכיב אותי. אני פצצה, וזה גם עלה לי הרבה כסף להיות פצצה. ברור שאתה רוצה להשכיב אותי. ברור שאתה רוצה להשכיב אותי. אבל למה שאני אלך איתך? אני לא מכירה אותך, ועוד לא הדלקת אותי מספיק. אבל בזה שאתה רוצה, זה לא מעליב אותי. אני לא נעלבת ממיניות גברית. זה מקום לא טוב להעלב ממיניות גברית. זה בסדר שאתה רוצה. זה בסדר שגברים ישר רוצים. בשביל זה אפשר לעשות מה שרוצים. זה חלק מהטוב. זה הכל ביד היוצר. מעניין מה שאתה אומר. אבל לא עולה לי. אני רוצה שנשים יהיו יותר בוגרות. אני אומר לאנשים, אל תהיי עלבים ממיניות גברית. תדעי לעמוד שם נכון. לא, אז רגע, בוא נעשה הפרדה, כי זה חשוב. אני מאוד מתחברת למה שאתה אומר. זאת אומרת, על להסתכל על זה רגע כמחמאה, לקחת את זה כמשהו טוב. אבל אז, נגיד, אני לא מעודדת לשכב מהר עם גבר שרק פגשת אותו. אני לא... אם את רוצה זוגיות רצינית, שוב. תלוי מה המטרה. קודם כל, יש לי בעיה עם המילה זוגיות רצינית, והיא רצינית, כל המילה הזאת שלי בעיות. אז איך נקרא לזה? במקום רצינית? זוגיות? לא, אני רוצה שנשים יבואו כמו גברים, באתי ליהנות. לא יכול להיות שגברים באים ליהנות ונשים באות לחפש זוגיות. אז כבר הורדת את עצמך. לא, אבל יש גם גברים שבאים לחפש זוגיות. לא בעיניי. באמת? עם פודקאסטים, החבר שלי הפסיכולוג, רבנו, כמעט רצחנו אחד השני בפודקאסט על הנושא הזה. למה? כי מה הוא אמר? שיש גברים שרוצים זוגיות רצינית. הוא אמר את זה, אבל אני לא מסכים. אתה לא מסכים עם זה. לא, אני לא אומר שאין גברים שרוצים זוגיות. אנחנו לא נרצח אחד השנייה, אבל אני גם... לא, אני לא אומר שאין גברים שרוצים זוגיות. אני אומר שגבר בא ליהנות. זה קטע, ישב פה שבוע שעבר גבר אחר, שאמר שלהפך, שגברים יותר מכוותים לבית ומשפחה, אפילו יותר מנשים. לא, גברים יותר צריכים בית ומשפחה. זה משהו אחר. גברים, בזוגיות אומרים, גברים עושה להם מאוד טוב זוגיות, ולנשים פחות. למרות שנשים כאילו אלה שרוצות יותר. גברים, לכן גברים לא עוזבים. כל הנישואים האלה שבוגדים, הם אף פעם לא יעזבו את הבית. אני אומר את זה לכל אלה שיוצאות עם נישואים. הם לא עוזבים. גברים, מה הוא יעשה עכשיו? יאכל טונה מקופסה? מה הוא יעשה עכשיו? האישה יודעת לעשות הכל לבד. מה הוא יעשה עכשיו? גבר בזוגיות הוא פורח. האישה סובלת בזוגיות. זה האמת בסוף, לפי המחקר. זה האמת בסוף. ברור שגברים זוגיות זה טוב להם. אבל כשהם באים לדייט, הם באים לבלות. אם הוא מספיק בלוק, אולי לא כולם כמוני, אבל בעיקרון... זאת אומרת, אתה אומר, הם לא באים בתכנון הזה של כאילו... מותר להם, בחינוך שלהם, הם יצאו לבלות. אבל אני גם חושבת שאישה צריכה לבוא, ליהנות מהדייט, לא עכשיו לתכנן תוכניות, אבל... בחינוך שלה, אישה שבאה לבלות זה זול. אישה צריך לחפש זוגיות אמת ולא לבוא לבלות. זה זול לבלות, לפי החינוך הפטריארכלי. לכן אישה חונכה בכל מיני דברים שדופקים אותה במקום הזה של איך יוצאת לעולם. ומעט נשים יודעות ליהנות מהעולם כמו שצריך, לאישה יפה, וזה יכולה נורא ליהנות, כי כולם בעדה, כולם רוצים... אני עצרתי עכשיו, ישב איזה אחד בתחנת אוטובוס, בטלפון שלו. בחור צעיר. עכשיו, אני מאבד את הדרך, אמרתי לך, אני GPS. עצרתי לידו, עכשיו אני נראה עבריין עם טימקס, כאילו, הופצר לידו, וזה ישר הוא נבעל גם. אמרתי לו, אחי, כאילו, אתה יכול לעזור לי רגע? נבעל. בסוף אמרתי, תשמע, GPS לא עובד, רק תגיד לי איפה זה ישראל מזל, זל, בעל. אז הוא עזר לי, בסדר? אבל הוא נבעל. מה אתה היית עוצרת? הוא לא היה נבעל בכלל. הוא היה רק רוצה לעזור לך, אפילו יותר מדי. זה מצבה של האישה. וכל אישה, גם לא הכי יפה בעולם. אבל גם ליהנות מזה, כאילו, השאלה שוב... אז אישה, היא כל הזמן במגננה, בגלל שהם רוצים להתחיל, כי אם אתם חמדה, הם רוצים להתחיל, לא משנה, זה דיון, אבל מי שיודע... סתם, לדוגמה, לא אם כבר פתחנו את הדיון הזה, אני שוכח מלא דברים, אתה עושה לי כיף איתך, אתה לוקח את המוח שלי לכל מיני מקומות. זה טוב, אני אוהבת את זה. אבל אני חושבת, שוב, בתפיסה שלי, לא יודעת, מכל האנשים שאני הכרתי, מכל האנשים שאני דיברתי איתם, נשים לא באמת נהנות, בכוונה אני אומרת ספציפית בעניין הזה, כאילו אוקיי, אני אגיד את זה בצורה, מסטוצים, בוא נגיד את זה כמו שזה. כאילו נגיד מסתם ללכת וליהנות עם הגוף בצורה... אני לא אמרתי לאישה לעשות סטוצים. נכון שלא, אני אמרתי את זה, בכוונה אמרתי את זה ככה. אני לא אמרתי לעשות סטוצים, אני אמרתי לבוא ליהנות. לבוא ליהנות זה פשוט יותר רחבה. מה זה ליהנות בשבילך? יותר קרוב לרגע הזה. אני באתי לפגוש גבר, אני רוצה ליהנות. אם נהנה נורא, אולי תהפוך למועמד למשהו יותר רציני. כרגע אני לא מכירה אותך. ליהנות בעיניי זה לא סקס במושב האחורי של האוטו, אלא זה משהו אחר. ליהנות, פשוט לבוא ליהנות רגע. אני צריכה ליהנות, זה צריך להקסים אותי, צריך להיות מעניין, לא יודע, צריכה ליהנות. בלי איזה משהו כאילו... אבל לא אני מכוונת לבדוק אם איתך
אני אוכל להגיע לזוגיות אמת. לא, למה אני צריכה להיות במעמד הזה? אני גם באה ליהנות. זה מה שאני רוצה להגיד. עכשיו לגבי סטוצים, גם שם אני יכול להגיד לך משהו, הייתי גם את זה מחזיק קצת יותר קל. נשים מחוותות, לפי החינוך הפטריארכלי, אני אגיד את זה הכי... אולי זה לא חינוך, אולי זה ככה פשוט... אולי ככה אנחנו פשוט... אני אגיד את זה הכי כאילו קשה. אישה יוצאת לסטוצים ועושה סקס, יוצאת ועושה הרבה סקס סתם, או אני אגיד את זה אחרת, אז זה אומרים היא זולה וזונה, ואחת שעושה 20 שנה סקס בשביל שלום בית, היא בסדר. שם יש לי בעיה עם זה. יש לי בעיה עם זה. זה שייך לחינוך. אל תעשי 20 שנה סקס בשביל שלום בית, תקומי ותלכי. או לפחות תגידי לא. זה זנות. את עושה סקס בשביל שלום בית, זה אומרת, שקבלת משהו בתמורה על הסקס, את תעשי את זה. את תעשי את זה. מוכרת את עצמה. אבל זה ספציפית על האקט עצמו. אם את הולכת סתם ליהנות, לעשות סתם סקס ליהנות, מצאת מישהו בבר ואת נהנית. מה לא, מה רע? הכל בסדר, ודרך אגב יש מדינות בעולם, בשוודיה, שנשים כן עושות את זה, הן הולכות לבר, יש שוויון מאוד גדול, ואנשים לא בחינוך כזה, וזה כבר מתקופת הוויקינגים זה ככה בשוודיה. אני לא אומר לך סתם. הן הולכות לבר, מביאות מישהו הביתה, ישנות אותו, שוכבות איתו, ובבוקר הוא אומר לה, אפשר את הטלפון, אומרת לו, לא אחי, היה נורא כיף, אבל בוא נשאיר את זה כאן. עכשיו, זה נשמע בישראל, לא הגיוני, היה נורא כיף, למה נשאיר את זה כאן? איך יכול להיות? אין זה לא דיבור של אישה, היה כיף, בוא נשאיר את זה כאן, נכון? אז יש לי מה להגיד על החינוך, אבל בגדול, אני לא מנסה לעשות סטוצים. אני אומר, אישה צריכה לבוא, גם אם היא באה מחינוך כזה, אני באתי לבלות וליהנות בדרך שלי, מה שאני חושבת שהוא בסדר. אבל זה בדיוק, כי בעניין הזה של הסטוצים, אגב, אני חושבת שאמרת מקודם שזה חינוך, ואני נגיד, אני יכולה להגיד על עצמי, אני באה מבית חרדי, אגב, ותמיד חשבתי שזה חינוך. אז כשאני יצאתי מהעולם החרדי, והחלטתי שאני לא חרדית יותר, אז פרקתי כל עול. עשיתי הכל. הכי לצד השני, הכי לקיצון. חלק מזה זה גם לעשות סטוצים. ניסיתי. אני לא הרגשתי עם זה טוב. זאת אומרת, זה לא, אף אחד לא... אף אחד לא... איך אומרים? איך זה המשפט הזה? אי אפשר להוציא את הזה מהזה. אפשר להוציא את האדם מהדת, אי אפשר להוציא את הדת מהאדם. כן, אז בוא, זה גם אני 3 דורות מחסידי סאטמר. אז אני יכולה להגיד לך שהרבה דברים ממה שחינכו אותי השתנה אצלי, ואני כבר לא חושבת ככה. אבל גם אני 3 דורות מחסידי סאטמר. איך אני אומר תמיד בישראל? באמת? כן, אז מה יש להגיד? אז מה, או 4 דורות, לא משנה. אבל לא, אז מה שאני רוצה רגע להגיד ולחבר את זה שנייה, זה בסוף כל אחת והתחושה שלה. אם באמת את נהנית מזה, ואת קמה יום למחרת והכל בסדר, ואת נהנית, ובאמת טוב לך, ממש טוב לך. ומה אני אומרת, טוב, המדד הוא טוב לרגע הזה, שנייה לפני שאת עולה לישון, המחשבות שיש לך, הקולות שיש לך בראש, האם אני מסופקת באמת מהחיים שלי או שלא, שם זה המדד האמיתי. כי הרבה נשים היום עושות סטוצים גם מבריחה. אני לא מנסה לשכנע אנשים לעשות סטוצים, ואני יכול להגיד שמי שיצא מהדת, זה לא שאתה בקלות, יש בעיות עם דתל"שים, אני יכול לדבר איתך על דתל"שים מהיום ועד מחר, ולא, ועד עוד שנה, ומאוד קשה להיות דתל"ש. זה מאוד, דתל"ש חרדי, כאילו, לא, מי שבא מהחרדי, במצב שלך, זה מאוד מאוד קשה, זה לא קהל. וזה לא הנושא שלנו, אני יכול להגיד מילה, אני אגיד על זה. אתה בא ממערכת הערכים, יש לך מערכת הערכים, איך העולם מתנהג ואיך צריך להתנהג בעולם. ברגע שזרקת את כל המערכת הערכים הזאת, אז אתה, אין לך כלום. וכשאין לך כלום, אתה בבעיה, אין לך במה להיאחז. אתה בחיפוש, נכון. אתה לא יודע בין טוב לרע. נכון. ושם יש לך צרות סחורות, באיזה ערכים אתה מאמץ. זה מאוד קשה, מאוד מאוד קשה, אתה תלוש באוויר. אני יכול להגיד, אני לא אומר נשים ללכת לעשות סטוצים, אני לא אומר נשים צריכות לעשות סטוצים, לא, אני לא אומר את זה, אני אומר, בואו ליהנות, בסדר? בואו ליהנות. שאת זה אני מתחברת. כן, ואז נשים יגידו, כמובן, הם יגידו, אם אני באה ליהנות, אז הוא יגיד לי, מה את מחפשת, נכון? שזו השאלה, ולכן... אני לא אוהבת את השאלה הזאת גם. מי אוהבת? אז אני מבין את האנשים ששונאות את השאלה, ואני גם אומר להם, מה לענות לשאלה הזאת? בסדר? יש לי תשובה, אני תמיד מציע תשובה. אני אומר להם מה לענות, ויש לי תשובה טובה. למה נשים לא אוהבות את השאלה מה את מחפשת? כי אם את אומרת לו, עכשיו אנחנו בדייט, אז אני אומר לך, הדס, מה את מחפשת? זאת אומרת, אישה, אני מחפש את זוגיות אמת, יש לי כמיהה לקשר עם מישהו שיהיה גם חבר הכי טוב שלי, גם סקס טוב, גם אהבה, גם זה, ואת רואה, אני מתחיל להירדם. בכלל לא מעניין אותי, נכון? אז מצד שני, אם את אומרת לי, מה אני מחפשת? תקשיב, אני בחורה פתוחה, כלילה וזה, טוב, נורא, עיניים שתי דקות. אז אולי אני אלך לגג שלי, שתי עין חמד, ולא זה מה שניסיתי להגיד לך. מה שלא תגידי, נפלת עם הגבר, נכון? מה שלא תגידי, אז לא רוצה לענות לשאלה הזאת. ולכן התשובה הנכונה היא להגיד, אני לא אוהבת את השאלה הזאת. ואז זה התשובה. ואז הוא אומר לך, למה את לא אוהבת את השאלה? כי זו שאלה של מזרים ענים. אז הוא אומר,
לא, אבל אני לא... אז אם אתה לא מזרימה, לך תביא לנו 2 בירות. ככה אני הייתי עונה לשאלה הזאת. מדהים. בכלל לא מוכן לענות לה. מדהים. למה? כי היא שאלה לא טובה. ואת תסכים להיכנס לפינה שאתה לא רוצה להיכנס. אתה אומר, אם את לא יכולה לנצח אותם, תצטרפי אליהם. תיכנס לפינה. בכלל אני אומר לאנשים, כשבאים לדייט, או בכלל לחיים, אתה צריך אותך תשובות, מספיק טובות לכל הבעיות שלך. בסדר? אז אם נגיד, לא יודע, אם אני אגיד לך, הדס, נגיד אנחנו בדייט, מתי פעם אחרונה היה לך מערכת יחסים רצינית? זמן. אתה שואל אותי? כאילו באמת שואל אותי? המערכת, כן, עבר הרבה זמן. מלא זמן. נגיד 2 אפילו יותר. 2 בערך. לא, חשבתי מגיל 2. בגיל 2? 2, אוקיי, בסדר. אז יש כאלה שלא היה מערכת יחסים רצינית 15 שנה, בסדר? אוקיי. או אף פעם. אז כשהן באות לדייט, הן מרגישות שהן לא רוצות שהשאלה הזאת תעלה, כי זה מרגיש להן לא טוב. או השאלה כאילו, אז רגע, אז איך יכול להיות שבחורה כל כך יפה וחכמה כמוך לא מצאת זוגיות? אז שאלה נורא מעצבנת, כאילו, שזה שואלים הדודים. היום היא כבר לא מעצבנת אותי, אבל כאילו... כן, אז אתה צריך שלך תשובה. נכון. אז היא צריכה להכין תשובה מספיק טובה, כדי שהיא לא תפחד כל הזמן מהשאלה הזאת. את צריכה להכין תשובה מספיק טובה. מה זה תשובה מספיק טובה? אותו דבר. זה להגיד, גם אני שואל את השאלה הזאת, לך תביא לנו 2 בירות. זה גם תשובה טובה. לא עכשיו אתה אסביר את עצמי עכשיו, אספר לך על... כן, גם אני שואלת את זה. אתה אומר בדייט הראשון לא לבוא יותר מדי רציניים, אלא לבוא רגע שנייה... תראה, אני מסכימה עם זה, אבל יש לי הסתייגות, אני מודה. בבקשה. לא, יש לי הסתייגות לא מהמקום של זה, אני מאוד מסכימה עם הגישה, אני חושבת שהגישה היא נכונה, הגישה של רגע דייט ראשון, את לא מכירה את הבן אדם, תבואי, רגע בכלל תביני אם כיף לך בנוכחות שלו, זה כל בן אדם, כאילו, אני יושבת איתך עכשיו, אני מדברת איתך, אנחנו לא מסכימים עם הרבה דברים, אבל הנוכחות היא נעימה לי. אבל, וזה אבל חשוב, כאילו יש דברים ששוב, השאלה מה המטרה, אוקיי? אם המטרה היא רק לעשות כיף, כל הזמן, רק לעשות כיף. מה, בחיים? בחיים, כן. רק לעשות כיף. אז לא משנה מה יצא מזה, אגב, כי אין לי באמת מטרה, לא אכפת לי. אולי יום אחד נתחתן, אולי לא, אולי סתם נעשה כיף ונבלה תקופה. אז מהמם. אז אפשר להישאר עם הכיף הזה ותעשי רק כיף. וכל פגישה שאת פוגשת אותו גם תעשי רק כיף. אבל אם המטרה שלך היא כן רגע להתחתן, ומה לעשות? אנחנו נשים, זה שונה מכם. יש לנו שעון ביולוגי, אנחנו רוצות להקים משפחה, זאת האמת. אנחנו לא נגיד... אוקיי. וככל שאת מתבגרת יותר, לשם את מכוונת, וזה מה שאת רוצה. אז את באה כבר מתוך מקום של... והרבה יותר קשה לקחת את זה רגע למקום של הכיף. שאני עדיין אומרת, צריך בעצם לאזן, בעיניי לאזן. כי למה? כי יש כמה דברים שצריך בעצם לבדוק. אחד מהם זה אם כיף לך עם הבן אדם. כי בסוף החיים עצמם מביאים הרבה אתגרים, ואם אנחנו רוצים לעשות משפחה ביחד, באיזשהו שלב, יהיה מלא אתגרים, אז חשוב שיהיה לנו איזשהם פתחי מוצא, שאם אנחנו ניכנס לאיזשהו מצב לא טוב, אז שמישהו מאיתנו יוכל להוציא אותנו מהמצב הזה על ידי כיף, על ידי רגע להסתכל, הסתכלות רחבה יותר, כמו שאתה אומר, לא להאחז, בסדר? שיהיה גם כיף, לדעת איך לצאת ממצבים שהם פחות טובים לנו ונעימים, כמו שנתת דוגמה, עם זה שאתה קם בבוקר, רואה דברים שמעצבנים אותך, ואז אתה מביא את הכיף פתאום לדבר הזה, מעצמך. אז זה חשוב לבדוק את זה. מצד שני, יש גם דברים שאם אני רוצה להקים איתך משפחה, בסוף אתה התגרשת. למה התגרשת? כי היו שם פערים, כי זה לא עבד, כי הזוגיות הזאת לא הייתה טובה, נכון? כן. אם אני רוצה להקים משפחה, וזאת המטרה שלי, אז אני רוצה להגדיל את הסיכויים שהדבר הזה יעבוד. ובשביל זה, אני צריכה לוודא שהערכים שלנו תואמים, שהדברים שלנו, שאני לא אקים משפחה עם מישהו שכל יום יהיה לי קשה איתו, שאנחנו לא נצליח לדבר, שאנחנו לא נצליח לתקשר, ואז... אז בשביל זה, הייתה לי לקוחה שהייתה אומרת, בחורה רצינית מאוד. היא הייתה אומרת, אני שואל אותה מה הפסיכומטרי שלהם. אוקיי. כן, למה? מאותו גישה שלך, כי היא לקחה את זה לקיצון, היא אמרה, קודם כל אני רוצה לדעת שהם חכמים. למה אני צריכה לבזבז זמן עם אחד אהבל? אני רוצה בחור חכם. אז קודם שאתה מה הפסיכומטרי שלי, זה בעיניי יכול להיות אינדיקציה טובה לכל השאר. מה אני מנסה להגיד לך? זה קיצוני אפילו בשבילי, ואני אדם קיצוני. בדיוק. עכשיו, מה אני מנסה להגיד? מה המוטיבציה הייתה בלהגיע לפתרון המקסימום הזה? זה היה, המוטיבציה שלה היא רוצה אינדיקציות לדעת שהיא הצלחה. אני אומר לך, זה לא יעזור. יש כמה דברים, בסדר? שהם יכולים להיות גלים אדומים, ואתה אומר, את זה אני לא לוקח. אוקיי. אין לי בעיה, הכל בסדר. אם אתה בגיל 50 גר ביחידת דיור, לא רוצה איתך עניינים, אני רוצה מישהו שיש לו קצת כסף בשלב הזה שיתארגן על החיים. לא היה לך אף פעם זוגיות, אתה בגיל 49, לא מתאים לי, כנראה, יש לך בעיות באינטימיות. בסדר, זה בסדר בעיניי. אני לא אומר כמה דברים עקרוניים, אבל ללכת לדעת האם זה יצליח או לא יצליח על ידי 20 שאלות. אין ביטוח על זה, אתה אומר. אין שום דרך. זה נכון. מה שיכול לעזור, זה משהו אחר. זה שאנחנו, כיף לנו, ושאנחנו נפתחים, ויש קונפליקטים, ואנחנו מנהלים את הקונפליקטים, איך נראה ריב, איך הוא מתנהל, מה קורה כשהולכים אחורה וקדימה, לא יודע, צריך להתמודד. השאלות מבחן האלה לא יעזרו באמת, להבטיח את ההצלחה העתידנית. מאוד קשה, זה גם כמו ברעיון עבודה, מאוד קשה לדעת.
האם הוא יהיה עובד טוב או לא טוב. גם ההצלחה באוניברסיטה קשה לנבא. נכון. מאוד קשה לנבא. אני רגע אסייג את דבריי. ממש לא התכוונתי לשאול שאלות מכוונות, אלא להפך, בדיוק זה. רגע להתבונן על איך הבן אדם מתנהל, על איך הוא מתנהג, על איך הוא אפילו פותר קונפליקטים בינו לבין עצמו. זאת אומרת, זה גם מדד, כאילו, איך הוא מדבר על דברים, איך הוא מביע דברים, כי זה חשוב, איך הוא מדבר על רגש, איך הוא תופס רגשות, האם זה משהו שהוא פתוח לגביו, כי זה חשוב. אז אני אומרת, לא לשאול את השאלות, אנחנו לא ראיון, זה לא ראיון עבודה, אבל כן להתבונן. להתבונן, מי הבן אדם שעומד מולי? לא, אני הייתי אומר, איך אני אגיד? אני מציע לנשים לבוא... אגב, גם בשביל, סליחה שאני אומרת, גם בשביל סקס מזדמן, אני צריכה לבדוק מי הפרטנר שעומד מולי. כי זה חשוב, כי אם אנחנו באים לעשות משהו ביחד, עזוב, אתה יודע מה, פה דיברנו על זה. באנו לעשות משהו ביחד. כל דבר, זה לא משנה מה. חשוב שתהיה אנרגיה טובה. חשוב שאנחנו נצליח לתקשר את זה, נכון? חשוב שלא כל דבר יהיה קונפליקט ונריב. זה חשוב. יש לי הסתייגות, למה הסתייגות? כי אני אומר לאנשים, תבוא לדייט, תגיד, במקום כל מה שאת עושה, לא את, מה שאת עושה... אתה יכול להגיד לי גם, זה בסדר. כן, אני אומר להם... אתה כזה מקסים. אני אומר להם, תבואי, תגידי, אני רוצה להיות יותר עצמי מול גבר. מהמם. זהו, זה המשימה שלי. מהמם, תהיי יותר עצמך, בלי הצגות, בלי... תראי, עכשיו ראינו את השחקני כדורסל של ישראל, הם כבר הפסידו, אבל לפני שהם הפסידו, הם ניצחו את צרפת. ואז ראינו את שתיים אחרי זה, זה ילדים, בני 23, זה דני אבדיה, וזה ים מדר, ראינו אותם, אמרו להם, אז איך אתם מרגישים, ועכשיו אתם אומרים, אז תיקחו על האליפות, אמרו, אנחנו לא מדברים על האליפות בכלל. אנחנו לא מדברים על האליפות. מה שהיה, אנחנו רוצים לרדת לקרקע, להתארגן, להתאמן, יש לנו משחק נגד בלגיה, אבל בלגיה הם חלשים, לא בלגיה, זה המשחק הבא, אנחנו רוצים לשחק כמו שצריך, אף אחד לא חלש, ואנחנו רוצים לדבר על זה, ועל האליפות אנחנו לא רוצים לדבר בכלל. מדהים. זה ילדים ב-23. עכשיו, ככה צריך לדבר בעיניי. כאילו לא לדבר על התוצאה. אז אם אתה רוצה את האליפות, קרא לזה הזוגיות, או תוצאה אליפות, אז תלמד לעמוד על המגרש. תלמד לעמוד על המגרש. תלמד לעמוד על המגרש, צחק טוב כדורגל, האליפות תגיע. אם אתה כל הזמן מסתכל איך מגיעים לאליפות, אז אתה לא נוכח. אז תגידי, אני רוצה להיות עצמי, ואני אגיד 3 דברים. אחד זה, להיות עצמי, אוהבת עם סטנדרטים. זה 3 אלה הייתי מביא. בסדר? 3 אלה. אם אני עצמי אוהבת עם סטנדרטים, האליפות תגיע, תדאגי, יהיה בסדר, תביא את עצמך, תהיה אוהבת. עם סטנדרטים, אפשר לדבר מה זה, אז האליפות תגיע. ואם את מנסה כל הזמן לבדוק, האם מפה נגיע לאליפות, אז את לא נוכחת, את כל הזמן... מפספסת דברים, נכון. ואת גם חלשה בדיאלוג מול הגבר, הוא בא ליהנות, ואת באת לבדוק כל מיני דברים. לא, את כאילו, פה... זה יגיע, אין לי מה לדאוג. למה אנחנו אומרים? בוא נחזור לדבר היסודי שאמרת. מה הדבר היסודי שאמרת? הסיבה שאנחנו לא מוצאים זוגיות, זה התמה. היא לא, כי לא פגשנו עדיין את האחד הנכון, שיש בסין ויצרו אותו עבורנו. זה לא נכון. הסיבה שאנחנו לא בזוגיות, כי יש לנו מחסומים פנימיים. כי לא פגשנו את עצמנו עדיין. נכון, יש לנו מחסומים פנימיים, ואנחנו רוצים לגלות מים, נכון? אז אם ככה, זו שאלה לא אם דוד הזה נכון לי או לא נכון. נכון? כי זו לא השאלה חשובה, גם כשפגשתי אותו. זאת לא השאלה אם הוא הנכון. השאלה היא אם אני הנכונה. אז אני צריכה להיות יותר עצמי, ולהיות אוהבת עם סטנדרטים, ולהיות הנכונה, אישה שאני רוצה להיות. ואז יגיע האדם הנכון. מדהים. כי האדם הנכון הוא רפלקשן של זה, אז לכן אין מה לבדוק אם הוא הנכון, כי זה לא משנה. אם הוא לא הנכון, הוא יתפייד, ואם הוא הנכון, אז זה יתגלה. אני לא רוצה להתעסק בבדיקות האם הוא הנכון. אני רוצה להפוך את עצמי לנכונה. מדהים, וואו. בגלל זה אני לא אוהב את הגישה. אז את הגישה הזאת אני מאוד אוהבת, אני מאוד מתחברת לגישה הזאת, שהיא לא נוגדת את הגישה שלי, אגב. לא. כאילו, זה לא או זה או זה. זה פשוט, זה לעשות את הגישה שלי בצורה טובה יותר, כאילו בצורה נכונה יותר. כן, זה כאילו, אני כן רוצה להגיע לאן שאני רוצה, אבל דרך להגיע, זה כמו שאמרנו, אתה רוצה לעשות הרבה כסף, בסדר? בתחומים שלנו, אתה רוצה לעשות הרבה כסף. אנשים שבאים לנו, אני רוצה לעשות הרבה כסף. מה אני אעשה? אני אעלה את המחיר? לא, תעלה את הערך שלך, נכון? תעלה את הערך שלך, ואז תעשי מלא כסף. זה אותו דבר. אז כאילו, תעסק בזה, אל תדאג. מדהים, מדהים. יהיה בסדר. וזה אני ממש מסכימה איתך. יש משהו אחד שכן רציתי שאנחנו צריכים לסיים בסה. אני נהנית ממש, ממש כיף להתך, זה מפתיע אותי. אני אבוא שוב, נו, כן. איזה כיף, הלוואי שתבוא שוב, אני ארצה אותך שוב. רק מקודם דיברנו, באמת זה היה, אני פשוט כל כך צחקתי, זה הצחיק אותי ברמה שזה היה קטע שסיפרת בעצם על מישהי שבאה ואמרה לך, דיברת איתה שעה וככה וככה, ותשנית את הסיפור, ואז בסוף היא אומרת לך, אבל מה לדעתך הוא חושב עליי? אז אני רוצה רגע שנייה כן לעשות לדבר הזה, כי בסוף זה כאב אמיתי. זאת אומרת, שמישהי אומרת, לדעתך הוא חושב עליי, זאת אומרת, יש לזה בסיס, זה לא משום מקום מגיע. זאת אומרת, דיברת איתה, מה קרה? היא לא מטומטמת, היא הבינה את מה שדיברת איתה שעה שלמה. זה לא שהיא, זה לא... לא, היא לא רוצה לוותר על האחיזה. האחיזה שלה זה בחלום.
היא השליחה עליו כל מיני דברים, צבע אותו בזהב, והיא מאמינה שהיא והוא, אם הוא היה רק מבין וזה וזה, הוא יתקבל ממנו את הראויה, אם הוא ירצה אותה, שהיא בחרה אותו בכוונה אחד שלא כל כך רוצה, אז יתקבל ממנו את הראויה, ואז הם יהיו מאושרים ביחד בווילה בראשון עם חצי כלב ושתי ילדים. נכון, אבל הסיבה שהיא לא רוצה להיאחז, זה בגלל שאין לה משהו אחר במקום. יפה. אז מה שעוזר, אם אתה שואל, מה עוזר לבן אדם? אם הלבד שלך הוא באמת טוב, אז יש לך לאן ליפול. ככה שחרר, ככה לא לאחז, ואתה יודע להגיד לא. עדיין זה קשה, אבל אתה יכול, כי יש לך חיים, יש לך לאן ליפול. הלבד שלך הוא טוב, הוא כולל כל מיני דברים, וכולל גברים. לכן גם אוהב שהלבד כולל גברים. לא לבד, אני מתנזרת. כן, אני יוצא לפעמים גברים, גם כשאין לי זוגיות. יש דינמיקה, כאילו. יש לי חיים. ולא נורא בלבד. אז אם לא נורא בלבד, זה לא, וואי, לא נורא בלבד, אז אני אזדקן עם 7 חתולים. לא נורא לך בלבד. אז הזוגיות היא לא משהו שבא להציל אותך. היא לא תלויה בדבר הזה. את לא נבעטת כשזה קורה, ואת יכולה להתמודד עם זה טוב, אם צריך את מצוגת שחרר, כי יש לך לאן ליפול. ואני רק אגיד לך שבעיניי, באמת, הכאב, ואנחנו מלמדים את זה במיינדפולנס ובמדיטציה, כשיש לך כאב, אם יתוש עוקץ אותי, עכשיו, אני חייב להתעסק בזה, נכון? אני לא יכול עכשיו, טוש עומד פה ועוקץ אותי ואני יושב ככה. אבל במדיטציה, כשאני מרוכז, או לא נקרא את זה מרוכז, אלא יושב בשקט באמת, אין לי בעיה שיבוא יתוש, יעקוץ אותי שעה פה, ואז ילך, ונשאר עם הכאב הזה. אני יכול להתרכז בכאב, ופחות בפרשנות, ואז זה רק כאב, ורק כאב זה לא נורא. אז רק כאב זה לא נורא, גם אם זה כאב נורא מהילדות, שבעצם מעמיד זה שאבא נטש אותי, זה לא נורא באמת. הנורא זה הפרשנות שאתה מביא, הסיפור שאתה מביא. הנה זה אומר שאני לא ראויה, הנה הוכחה שלא אהבו אותי. גם דוד לא אהב אותי, גם משה לא אהב אותי. ואז זה לא יקרה לי אף פעם. הנה זה, אני גם לא יפה, זה בגלל שאני זה, בגלל שאני שמנה, בגלל שאני גבוהה, בגלל שאני זה. הנה, ואתה מספר לך סיפור של בושה רעילה נוראי, ומעמיק את הכאב. אבל הכאב עצמות זה רק כאב. נכון. זה לא כזה נורא. מדהים, מדהים מה שאמרת. אהבתי את זה מאוד. וואי, יש לי כל כך הרבה שאלות לשאול אותך. אתה תבוא לעוד פרק? בשמחה. יש. אז אני רוצה להגיד תודה רבה שבאת. היה לי ממש כיף איתך. גם לי. הדמות שלך, זה באמת מי שאתה. אתה ממש מביא את עצמך למסך, וזה כיף. זה כיף לראות. רציתי לשאול אותך איזה משהו, אבל אני כבר אשאל אותך. לא, נשאיר מתח. נשאיר מתח לפעם הבאה. נשאיר מתח לפעם הבאה. כמו בסדרות האלה. עד הפעם הבאה. סבבה, זה בקרוב, זה יהיה בקרוב. לא, בשמחה. אני מחכה לך, עכשיו אתה יודע איך להגיע, אתה כבר לא צריך ווייז. בדיוק. איך היה לך? היה נהדר, אני חושב שאתה מראיין, אני רוצה להרים לך, אתה מראיין טוב, זה לא פשוט לא מראיין טוב, המראיין טוב, הוא צריך להרים להנחתה. כן, הוא צריך להרים לבן, לתת לו הרגשה שהוא מקסים, כמו שאני אומר, איך את יודעת אם טוב איתו? שאת מרגישה מקסימה, זה יהיה התשובה, לא שהוא מקסים, שני, אתה צריך להרגיש מקסים, אם אתה מרגיש מקסים, אז זה היה טוב, אז אתה יוצא עם בן אדם נכון, ואם המראיין נותן לך הרגשה שאתה מקסים, ושהוא זורם איתך, והוא לא קוטץ אותך, ולהפך, הוא מרים לך, אז, ולא מתבייש גם להתאמת איתך, אבל מרים לך, אז הוא מראיין מצוין, כי אתה ברגע שאתה מקסים, אז אני יצא ברגע שאני מקסים, זה מה אתה באמת מקסים, איזה כיף, היה לי ממש כיף איתך, באמת. אתה כל כולך ערך, תראה מה זה, אתה עונה לי על שאלה, אתה מביא ערך תוך כדי, וזה נכון, אבל זה בדיוק ככה, ואם צריך רגע לסכם, אז זה באמת המדד. האדם הזה שיהיה לידינו, אנחנו רוצים להיות, אנחנו במיטבנו. כשאנחנו במיטבנו אל מול האדם הזה, אז זה סוגיות טובה. שאני מרגיש מקסים, אני רוצה שתרגישי מקסים, לא שהוא מקסים, שאני לא, שאני, נכון, שאני. דרך אגב, אתה לא מרגיש מקסים דרך בן אדם שמלקק לך. לא, לא, ממש לא. אתה, להפך, בן אדם שיעף עליך יותר מידע ומלקק לך, אתה לא מרגיש מקסים, אתה מרגיש שזה זיוף. נכון. זה בן אדם שרואה אותך, ונותן לך להיות אתה. את החולשות שלך, ועדיין אני נותן לך את הרגשה שאתה מקסים. ממש. לא, אמרת הרבה דברים גם שבאמת, כאילו, ראית, הסתייגתי. אבל אני אוהבת את זה, כי אני חושבת שתמיד, וזה אגב, כאילו, אני מביאה לפה אנשים גם שלא כל כך שאני מסכימה איתם, עם הרבה דברים שיש להם דעות מנוגדות, כי אני באמת מאמינה בזה שזה לא צריך להיות משהו שחוסם בינינו. אנחנו יכולים לא להסכים, ואנחנו יכולים עדיין לדון בכיף אפילו. הנה, היה לנו כיף, נכון? כאילו, אני נהניתי איתך ממש, ובסוף גם הצלחנו כזה להסכים, כי בסוף זה יש... אנחנו לא רחוקים בכלל. בדיוק, אנחנו לא רחוקים בכלל, ממש לא, אנחנו ממש קרובים. אז תודה רבה. בשמחה, כיף, גם היה, כן. מדהים אתה.